שתי אבנים. שתי אבנים עגולות בשדה החיטה. ילד עבר כאן קרוב ונתן ביתה. הילד הזה הוא אני, לפני שגדלתי, לפני שהפכתי למה שאני. עכשיו הכל נראה כל כך רחוק. שתי אבנים עגולות עושות ממני צחוק. לו יכולתי, הייתי בועט. שתי ציפורים מצייצות על צמרת העץ. ילד עבר כאן קרוב וירה לעברן חץ. הילד הזה הוא אני, לפני שבגרתי, לפני שהפכתי למה שאני. הכל נראה פתאום כל כך חולף. שתי ציפורים מצייצות פורסות כנף. לו יכולתי, הייתי אף.